דובי יהיה הרבה על הריסות העיר ארקמה, בזמן שעל אלה התחולל מאבק. בצד אחד היו מחי העיר, ואילו בשני היו כנופיה של בני עיוור מהדרום. תפסו את מחבקי העצים האלה! אין ספק שנוכחותה של הרדעה הידועה למרחוק. הרדעה? קיבלה משקל חשוב כנגד הכוחות שזממו למנוע מארקמר לעלות עם כוח בשני. סטרנה כותבת: היה זה כאשר ניקטיקורקס, לא אנחנו קוראים הקוסם, ליקט אנשים רבים וחופשיים מכל רחבי הארץ, ונאבק להקים מחדש את העיר הגדולה מתוך הריסתם. גיבורתנו חברה לחלוצי עירנו, ובידעה שהקרח החדש שיעלה מאפר השריפה הגדולה, יהיה מקום של שוויון, של מחשבה תחילה ואהבת הידע, של סובלנות ומפלט לכל הנזקק לו. אוויר מבוזזים שחפצו להפקיע את הריסותיה הנרחבות של העיר המפוארת למטרותיהם, רוב האחרים מתחרים בחיפוש אחר האוצרות החבויים בחורבות. אפילו בתקופה המתועדת ביותר בחייה, אין אלא מקור ישיר יחיד על מעשייה בקרבות. במקור הזה, ניקטיקורקס, ומעט לדבר עליה. עם זאת, אין לנו בעיה להסיק שהרדה לחמה והדפה את בני אוויר מסוים. ומה אחר כך, אחרי שהחיית העיר הובטחה, איננו שומעים עוד על הרדעה. לפני 79 שנים בלבד, בשנת 2345, החלה בניית העיר בה אנחנו חיים היום. ובד בבד, הרדעה הסינריה נעלמה. אך לא נשכחה. בזמן שלנו, השם הזה מוכר ושגור בפי בני כל שבעת השבטים. בדמות ציוטים נגועה במזל רע, אותה עקרת בית תרבית החמושה במערוך, היא הפכה במחשבותינו למשחררת תמוגה, מהפכנית, גיבורה של סיפורי ילדים וצללית רצויה על שלטי הפרסומת. אומייגאי, זה הרדעה! אל תקרא לי שם! אנחנו אוהבים את הרדעה. ועכשיו, הרשו לי להעלות שאלה מוזרה. למה אנחנו אוהבים אותה כל כך? במה הרוויחה מקום על דגלנו? האם זה בגלל אותו מעשה בודד שעשתה בתחילת חייה? אותה פעולה שהפכה גורל לקבוע מראש לעניין של בחירה? האם זו התעוזה שלה שאנחנו מעריצים? האומץ וחוסר המעצורים שהבחינה למען האידיאלים שלה. האם זו הסיבה שאנחנו מעריצים אותה? הרדעה הסינריה הצעירה משתמשת באינטואיציה הנשית שלה כדי לרקוח רע על הבעל. ואם זה לא היה כך? ואם הכל נעשה במקרה? תגידו, בזמן ניקוי הבית היא מצאה מאכל מכוסה עובש או פטריה רעילה והחליטה למעול בחייה שלה בכך שתבלע אותה, אבל ברגע האחרון התחרטה ושמתה את הרע לתוך החרדל. האם זה הופך אותה לדמות חיקוי טובה יותר או שמה מבטלת חשיבותה? אולי זה כי היא הפיצה את רעיון החופש וסייעה לנשות הארץ לקבל את המגיע להם. זה אכן מעשה חשוב, אך איננו יודעים מה היו מניעה, והיא מגתה את הרעיון או אספה אותו ממישהו בדרכיה הרבות, או אפילו היא מתכוונה לגרום למה שגרמה. האם יכול להיות כי הרוויחה את אהבתנו כלחמה למען העיר? בואו נתפוס את החלאות מחבקי העצים האלה. אתה? ומה אם לא לחמה בבירמים?
ארדה? ארדה! אפילו לא התערבה כלל בנעשה. ארדה! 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 האם גם אז היינו קוראים לבנותינו על שמה? ניקטי קורקס לא פירט את מעשיה בחורבות. רק ציין שהייתה שם ושחיפשה מקלט. ספר פופולרי בימינו מתאר ומבאר את סיבות העלמותה של ארדה מזירת ארקמה. הוא מתאר איך יצאה בלוויית סטרן האווירית דרך יערות אבותים למצוא את מלכת יער מיליו ולהפציר בה לשלוח תקבורת לכוחותיו של ניקטי קורקס. יכול להיות שזה מה שאנחנו רוצים. זה שאנחנו יכולים לספר עליה מה שאנחנו רוצים. אין עובדות שיפריעו בדרך. כי אפילו אם נגיד שהרדה אכן יצאה למשימה בנחלות שבטו של הקוסם, ואף אם באמת הייתה מלכה חכמה שמשלה ביער מומיו, לא נוכל להתווכח עם הקביעה שבת לוויתה של הרדה על ההרפתקה זו, סטרנה הלוחמת, נולדה יותר מ-20 שנה אחרי החייאת העיר החופשית. למעשה, אני לא בטוחה אם ממשיכת דרכה הגדולה ביותר של אשת החיל בכובע המחודד אי פעם פגשה את מושא הרצתה. סטרנה היא אמנם מקימת התנועה לזכויות הנשים על שם ארדה, ומיומנויות הלוחמה וההגנה העצמית של ארדה גם אלה הועברו לנו על ידי סטרנה. איני יודעת כמה מתוך ארדה מתגלם בסטרנה, אך אין בספק שהרבה מסטרנה האווירמית נמצא בתוך ארדה השוכנת בדמיוננו. עובדה זו, איננו יודעים את סיפורה האמיתי של ארדה. האם היא שנאה גברים ונהנתה להרוג אותם? האם הספיקה לראות את חזונה מתגשם, והאם היה זה חזונה? האם התחתנה בשנית? האם הותירה צאצאים? האם השתקעה ומצאה שלווה, או שמעולם לא מצאה מפלט בכל דרכיה הרבות? האם הצליחה להעביר לנו מסר? כל מה שניסתה להגיד במעשיה, בכל אותם פעמים שהתגנבה אל בתי אנשים ונטעה בהן את נטע החופש, או שרוחה אמיתית הוחלפה לחלוטין בכוונותיהם של סוחרים וסופרים? האם נצרי בית ארדה עדיין נמצאים בינינו, או שכל מה שנותר ממנה הוא צלמית מחודדת כובע, רוח ארטילאית מנשבת בנשמתה של העיר? אולי היינו צריכים גיבורה שתתאים לזמנים החדשים הללו, כי פשוט הייתה לנו על קצה הלשון אגדה נוחה לעיצוב לצורה שנצטרך. אינני יודעת עליה יותר מכם, ולא אוכל לספר לכם שום דבר חדש, רק לשתף אתכם בכמה ממחשבותיי הפרטיות. עצתי היחידה היא שאנחנו צריכים להפסיק להסתתר מאחורי שמה מעולל בכל פעם שיש לנו רעיון טוב. אחרי הכל, בימים שלנו את לא צריכה לרצוח בעל כדי שיקשיבו לדברייך. זו הייתה עבודה בהחלט מעוררת מחשבה, אם כי לא מעוררת בכמה מובנים.